ואני רוצה להתחיל את המפגש שלנו על מיומנויות היסוד של של הישראלים, תמונת מצב ותרומת האקדמיה כפי שהיא משתקפת בסקר מיומנויות בינלאומי פיאק. האורחים שלנו היום זה מר חיים פורטנוי מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה שאחראי על הסקר, ודוקטור יובל מזר מבנק ישראל שעבד איתו בצורה אינטנסיבית. שמי דוד לוי פאור, ואנחנו בסדרה של מעברים ובכלל במפגש אודות ממשל טוב בהשכלה הגבוהה. אני אגיד כמה דברים על הסקר. הסקר הזה של ה-OECD חושף תמונת מיומנויות עגומה של הישראלים. ישראל דורגה במקום ה-28 באוריינות קריאה, במקום ה-29 במתמטיקה ובמקום ה-24 במיומנויות דיגיטליות. הדירוג הזה נוגע למיומנויות שנוגעות, הן בסיסיות והוא מקיף בוגרים, כלומר גיל עבודה, במי נשמע בדיוק איזה גילאים. למרות שאנחנו עם מבחינת הסמכה אקדמית, תעודות, חברה עם הסמכה אקדמית גדולה, אוניברסיטאות, הרבה השתתפות באוניברסיטאות, שיעורי סיום משמעותיים, הנתונים על המיומנויות שלנו, של הישראלים, וגם על הישראלים האקדמיים, כנראה, מיד נשמע, הם לא מאוד מחמיאים. ובהקשר הזה, והמשמעויות שלו לגבי איכות האקדמיה, או אם בכלל, ריכזנו את השיחה הזאת, ואנחנו מודים לכם על ההשתתפות. נתחיל עם חיים פורטנוי, מנהל הסקר, שהוא בעל תואר שני בסוציולוגיה, עובד בלמ"ס מ-1997, ובשנים 2011-2019 ניהל את תחום הסטטיסטיקה של חינוך והשכלה בלמ"ס. אז, ואחר כך נכניס את יובל מזר. אז נתחיל איתך חיים, תודה רבה על הנכונות לבוא ולהציג, ונמשיך מכאן. אז בבקשה. טוב, תודה רבה. אני אכן שמח להיות פה וגם. אני אציג לכם, קודם כל אני אתחבר למצגת, אתם רואים אותה? מי אני רואה את זה? אתה רואה אותה? כן, רואים את זה. יופי, מצוין. אז שוב, אני, כפי שדוד הציג אותי, אני מנהל את סקר מיומנויות בישראל. אני קצת אדבר על מה זה, בקצרה, קצת על הממצאים שיש כיום, וקצת אני אדבר על מה שאנחנו עושים כיום בימים אלה. בממצאים אני אתן דגש כמובן על מה שמעניין את את הפורום הנכבד הזה בהקשר של השכלה אקדמית ותארים אקדמיים, עד כמה שאנחנו יודעים כרגע מהסקר. אז, רגע, זה לא זז, הנה זה זז. טוב, לסקר הזה קוראים פיאק, ראשי תיבות באנגלית של התוכנית הבינלאומית להערכת מיומנויות מבוגרים, זה סקר בינלאומי של ה-OECD, הוא מודד מיומנויות קוגניטיביות אצל האוכלוסייה בגיל עבודה, הכוונה גיל 16 עד 65, זה האוכלוסייה הנדגמת אצלנו, הוא נעשה בו זמנית ביותר מ-30 מדינות, בעיקר מדינות ה-OECD, ישראל השתתפה פעם אחת בפעם הקודמת שבה זה נעשה, והנתונים נאספו בישראל על 2014-15, אנחנו נמצאים עכשיו בעיצומה של עבודת השדה על איסוף הנתונים למחזור השני של הסקר, שייתן לנו נקודת זמן נוספת שנוכל להשוות ולראות שינויים. לעומת הפעם הראשונה והיחידה שנעשה. וכמובן עלה השאלה למה להתעסק במיומנויות, למה זה חשוב. יש סוג של קונצנזוס כיום שאומר שבימינו מיומנויות הן חשובות לא פחות מהתעודות הפורמליות שאנחנו מקבלים. חשוב מה אנשים יודעים לעשות. מיומנויות כגון פתרון בעיות, אישורי איתור מידע, כושר ניתוח, ניתוח של נתונים, ניתוח מסוג אחר. אלה דברים שמבוקשים בשוק העבודה על ידי מעסיקים, ומעבר לסיגנלינג שבתעודות עצמם. וכמו שאמרנו, חשוב לצמיחה הכלכלי ולא רק מה אנשים יודעים לעשות, לאו דווקא כמה שנים למדו.
והעובדה היא שבנתונים שנראה גם, יש שונות במיומנויות של אנשים שלכאורה יש להם השכלה זהה. וכל זה על רקע עולם משתנה, שבו החשיבות של המיומנויות בזה שמאפשרות לנו להתקדם בשוק העבודה ובכלל, ואפילו רק לשרוד, לא להיפלט החוצה, כי זה עולם שאנחנו צריכים להסתגל בו לשינויים שונים. אני לא אכנס לעומק לכל אחד מהתהליכים, יש הרבה ספרות על זה היום, על תהליכים של דיגיטליזציה, של גלובליזציה, אוטומציה של תהליכים. הייתי מוסיף לזה גם דפוסים חדשים של העסקה גמישה, ובהקשר שמעסיק אותנו פה, הייתי גם מדבר על מה שמחדים לפעמים מיקרו-תעודות, גם אם יש העסקה גמישה, אז יש גם למידה גמישה במידה רבה. כל הדברים האלה הוא עצמו על הרקע, אני חושב, הפנדמיה של הקורונה, ואנחנו רואים שאנחנו צריכים להסתגל לשינויים האלה, בדחיפות יותר גדולה עם מה שחשבנו. ועל רקע זה באמת עולה החשיבות של מיומנויות, והמיומנויות שאנחנו מודדים בסקר הזה, שהן מספיק חשובות בשביל למדוד אותן, ושניתן למדוד אותן, כי יש, צריך לעשות לפעמים פשרה בעניין הזה, כאילו הכל הוא מדיד בכלים כמו זה. אז המיומנויות שנחשבות לחיוניות להשתתפות בחברה ובכלכלה של ימינו, אוריינות קריאה, המכונה בלעז literacy, הדבר השני שאנחנו מודדים זה אוריינות מתמטית, הלא היא numeracy, והדבר השלישי הוא פתרון בעיות, בפעם הראשונה שעשו את הסקר זה נקרא פתרון בעיות בסביבה מתוקשבת, הדגש היה בשימוש בכלים ממוחשבים כדי לפתור בעיות, אינטרנט וכו', כיום זה נקרא פתרון בעיות אדפטיבי, זה משהו אחר, הדגש על הבעיות שאנחנו מודדים עכשיו, הוא על יכולת הסתגלות לשינויים, זה בעיות שמתקילים באמצע פתרון הבעיה, מתקילים את הנדגם עם שינויים, ואז צריך להפגין גמישות מחשבתית. אז זה שלושת הדברים שאנחנו מודדים בסקר שלנו. ונעבור קצת לנתונים, כמו שאמרנו, פורסמו נתונים בפעם הראשונה ב-2016, והממצאים העיקריים, המרכזיים, דוד קצת הזכיר את זה, היא שישראל קודם כל דורגה במקום נמוך. יש לנו את הכבוד המפוקפק קצת להיות מהמעט מדינות שהצליחו להיות מתחת לממוצע OECD בכל אחת משלוש המיומנויות של לימודו. זאת ישראל, פה הקווים הכחולים למטה, ופה באמצע זה ממוצע OECD. אז זה ממצא אחד מרכזי, אני חושב שעושים השוואה בלאומית לגבינו. דבר שני שאפשר לראות מהתרשים הזה, זה הטרוגניות בתוך ישראל, הפערים בתוך ישראל, בעיקר בין יהודים לערבים. אם אנחנו רואים פה התפלגות של מיומנות קריאה לפי גיל, והקו הירוק הוא ממוצע OECD, אז היהודים בישראל נראים מאוד מאוד דומים לממוצע OECD, לעומת זאת הערבים, שזה הכתום פה למטה, הם הרבה הרבה מתחת, ואפשר לראות עד כמה לכל אורך, כל קבוצות הגיל, באמת הערבים בפער משמעותי, גם מה-OECD וגם מה-יהודים בישראל. באיזה שפה מדובר? בעברית, ערבית, אנגלית? המבחנים במחזור הראשון עברו בשלוש שפות לפי בחירת הנדגם, עברית, ערבית ורוסית. אגב, במחזור הנוכחי הורדנו רוסית, אבל עדיין יש ערבית בעברית. זה ממצא אחד שאפשר לראות פה על הפערים. ממצא שני הוא, שזה אוניברסלי גם, לא רק בישראל, המיומנויות יורדות עם הגיל. אם זה מגיע לאיזשהו C בשנות ה-20, עד גיל 30, גם בעולם וגם בארץ, אצל כל האוכלוסיות, יש שחיקה במיומנויות, לכן חשוב לתחזק אותם, לעבוד עליהם, שם פה את המקום להתערבות ולמדיניות, איך להעט קצב השחיקה של מיומנויות, כי גם נאורולוגים יגידו שגם המוח מתפקד פחות טוב אחרי גיל מסוים. ועכשיו אולי נתחבר לנתונים שקשורים יותר לנושא שלנו, להשכלה, להשכלה גבוהה. ממצא לא מפתיע, הוא שיש קשר מאוד הדוק בין התעודה הגבוהה ביותר שקיבל אדם, רמת ההשכלה שלו, לבין המיומנויות שמדדנו. אני מראה פה אוריינות קריאה, אגב, יש קורלציה חזקה מאוד בין הסוגי האוריינות שאנחנו מודדים, מה שאתם רואים פה כרגע זה כמעט זה למה שאתם רואים, אם זה האוריינות מתמטית למשל. כמובן שהציונים הכי גבוהים מקבלים בעלי תארים אקדמיים, תואר שני שלישי ותואר ראשון, וזה יורד פחות או יותר, עד שהציונים הכי נמוכים הם אלה שיש להם פחות מסיום תיכון בהשכלה שלהם. אז זאת קורלציה לא מפתיעה, כי בגדול אנחנו מניחים שתעודות הן פרוקסי ליכולות של הבן אדם למיומנויות. ובכל זאת, אם אנחנו מסתכלים על מחקרים מבוססי פיאק שנעשו, במקרה שאני מראה פה כרגע, זה מאמר שכתב אורי קץ מפורום קהלת,
רואים משהו שדוד אמר קודם, ישראל היא מהמדינות המשכילות בעולם, מצד אחד, אבל ההשכלה לא מתרגמת להון אנושי גבוה, או לפריון עבודה גבוה, כפי שאולי יובל יראה בהמשך, עבודות שעשו בבנק ישראל. כלומר, פה רואים ששיעור הבעלי השכלה האקדמית בישראל הוא מהגבוהים בעולם, הוא בקצה הימני של ההתפלגות, אבל הוא בצד התחתון מבחינת ציון, ספציפית פה זה אוריינות מתמטית, אבל כמו שמעתי יש קורלציה חזקה מאוד. אז ישראל נמצאת במקום קצת נמוך יחסית למה שהיינו מצפים עם אחוז משכילים כל כך גדול. רגע. כן, אוקיי. הנה שקף שאני מראה בהרבה מקומות, הוא מבוסס על התפלגות שמציגים ב-OECD, אנחנו יכולים לראות פה את המדינות ממויינות לפי הציון שקיבלו בעלי השכלה גבוהה, כלומר השכלה על-תיכונית וגבוהה בעצם, זה הריבועים האדומים, זה ממויין ככה בסדר עולה, כאשר המשולש הירוק זה הציון של אלה שהשכלה תיכונית, והמאוין הכחול ציון של אלה שהשכלתם פחות מתיכונית. בכל אחת מהמדינות יש שלושה ערכים. התרשים הזה משהו מראה זה שהציון שקיבלו בעלי השכלה גבוהה ועל תיכונית בישראל, 275 באוריינות קריאה, הוא דומה או אפילו נמוך מציון שקיבלו בעלי השכלה תיכונית בשבע מדינות שונות. למשל, אם אנחנו לוקחים את יפן, 287 זה הציון שקיבלו אנשים שהשכלתם תיכונית יותר מהציון שקיבלו בעלי השכלה גבוהה ועל תיכונית בישראל. זה אומר, כנראה שיש שונות באיכות ההכשרה, באיכות הלמידה, באיכות ההשכלה, של המערכות של כל אחת מהמדינות האלה, כי מקנות מיומנויות דיפרנציאליות, כנראה. זה מסקנה, אגב, שכתובה בפרסום הבינלאומי של ה-OECD, לא מסקנה אישית שלי, זו בראייה רוחבית גלובלית, זה נראה כך. ואז אולי בהקשר הזה עולה השאלה שלנו, מה חלקה של האקדמיה, של האוניברסיטאות, בהקניית מיומנויות יסוד? לצורך כך ההתייחסות לשאלה הזאת, עשינו עיבודים מדהוק על הנתונים של המחזור הראשון, ופה המקום להודות לקולגה שלי, טניה בן גיגי, שככה הכינה לי שני תרשימים שנראה עכשיו, עיבודים שקצת מאירים את זה באופן שלא הצגנו בעבר. אז אמרנו שלא מפתיע, שאוריינות הקריאה של בעלי השכלה אקדמית היא גבוהה משמעותית מזו של חסרי השכלה אקדמית, אנחנו יכולים לראות שהפער בין הציון שקיבלו בסקר בישראל בעלי תואר אקדמי, הוא משהו כמו 50 נקודות יותר מהציון שקיבלו. חסרי תואר אקדמי. עד כאן נשמע צפוי, אבל עשינו תרגיל כזה, לקחנו את הצעירים באותו קובץ, את בני 18 עד 20, אלה שעדיין אין להם השכלה אקדמית באופן טיפוסי, ובדקנו את התפלגות ההשכלה שמה. במקרה הזה לקחנו את בני 18 עד 20 אז, בשנת 2014-2015, וקישרנו את הרשומות פרט ברמת תעודת זהות, עם ההשכלה שהם רכשו לאחר מכן, כי עברו בכל זאת כמה שנים מאז, היה להם זמן להצטרף להשכלה גבוהה, אז הם היו בני 18-20, אז אנחנו בעצם בודקים מה קורה איתם בגיל 20, 21, 22, 23, ובדקנו מי הצטרפו בסופו של דבר עד היום למוסד לימודי באקדמי, מי התחיל ללמוד לקראת תואר אקדמי, ואז אנחנו משווים, ורואים שהפער בין אלה שהתחילו לימודים אקדמיים לבין אלה שלא, הוא גם משהו כמו 50 נקודות. כלומר, נראה כאילו, לפי הקוהורת הסינתטית הזאת שבנינו, יש אינדיקציה לזה שהפער היה אפריורי, הוא קיים, משהו כמו 50 נקודות, כבר בגיל 18-20 לפני שהם רכשו השכלה אקדמית. כאילו ההשכלה האקדמית לא משפיעה ממש על המיומנויות יסוד שאנחנו מודדים כאן. כמובן שזה לא אותם אנשים, אנחנו לא עוקבים אחרי אותם אנשים כבר איקס שנים, מתודולוגית אנחנו לא יכולים לעשות, אבל יש מחקרים דומים בעולם שמראים ממצאים דומים. כל זה לא מפתיע במיוחד לדעתי, לאור העובדה שאנחנו בסקר הזה מודדים מה שנקרא מיומנויות יסוד, שהם לא ידע אקדמי. הפריטים, השאלות, המבחנים שאנשים עוברים בסקר הזה, או במבחן הזה, הם לא פריטים מתוך בגרות 5 יחידות, ולא מתוך חומר באוניברסיטאות, אלא זה נועד לדמות מצבים מחיי היומיום שאנשים צריכים להתמודד איתם. למשל, דוגמה של פריט אחד על אוריינות מתמטית, מצב שיש מבצע שבו צריך לחשב כמה אנחנו נשלם בסופו של דבר על שני זוגות נעליים, אם הזוג השני הוא בחצי מחיר, זה סוג החישובים שצריך לעשות. עוד דוגמה,
יש לנו איזשהו מבצע, איזושהי הנחה על שישייה, שואלים את הנדגם מה המחיר לבקבוק, הוא צריך פה ויזואלית לראות שיש פה שישה בקבוקים ולעשות את החילוק, שואלים אחוז ההנחה, צריך להפעיל פה חישוב של אחוזים, והכל מיומנויות שרוכשים מתישהו במהלך יסודי, על יסודי. אוריינות קריאה, יש פריטים שהיינו מכנים אותם הבנת הנקרא. יש טקסט ושואלים שאלות על הבנת הטקסט, על לשלוף פרטים שנאמרים בצורה מפורשת יותר או פחות בטקסט, זה סוג הפריטים שיש כאן, לכן בעיניי זה לא מאוד מפתיע שהפערים הם אפריורי, הם משהו בסלקטיביות שיש בגישה להשכלה גבוהה. מחקר שמאיר את זה בעצם באור מאוד דומה, רוס וויליאמס פרסם ב-2019 משהו שמשתמש מציוני פיזה, בשביל להראות את האם הפערים הם שם קודם בעצם. והוא הראה שלמרות שזה גם אצלו, זה סוג של קוהורטה סינתטית, לוקח את קבוצת הגיל הטיפוסית, זה לא אותם אנשים בדיוק, אבל גם שם זה נראה שציוני פיזה יכולים לנבא כשלעצמם 70% מהשונות הבינלאומית בציוני פיאק. אגב, גם בארץ, ברמה אומרים לנו גם חד משמעית, ההתפלגויות שהם רואים בפיזה, בני 15, רואים אותה אחר כך אצל המבוגרים בפיאק. את הפערים שיש בין יהודים לערבים למשל, רואים אותם כבר בפיזה. אגב, ממצא נוסף במאמר הזה של וויליאמס, שהוא מעניין, אני חושב, גם בהקשר שלכם, מצאו שלהוצאה הממשלתית על השכלה גבוהה, יש אפקט חיובי מסוים על ציוני פיאק, בעיקר באוריינות מתמטית. אז זה עם ההסתייגות הזאת שאני אומר מצד אחד, נראה שזה לא משפיע הרבה, אבל כשלחות המשתנה הזה של הוצאה ממשלתית, ייתכן שיש קשר ברמה לפחות הגלובלית. התרשים השני והאחרון שהפקנו ככה עד הוק בשביל המפגש הזה, זה ההתפלגות של ציונים באוריינות קריאה ואוריינות מתמטית אצל בעלי תארים אקדמיים במדגם שלנו, ואנחנו מראים את ההתפלגות לפי תחום לימוד, באיזה תחום יש להם תעודה. ורואים דברים מעניינים, בלי קשר להאם הפערים הם בסלקטיביות אפריורי או כתוצאה מהשכלה גבוהה, רואים שיש שונות משמעותית בין התחומים. במשפטים למשל רואים שיש את הציונים הגבוהים ביותר באוריינות קריאה, אחרי זה דווקא במתמטיקה ומדעי המחשב ומקצועות עזר רפואיים, ואחר כך מדעי החברה, מדעי הטבע. זה יכול להפתיע אולי שדווקא אנשים מתחום ריאלי, מתמטיקה, מדעי מחשב, יש להם אוריינות קריאה גבוהה יותר מאשר אנשים במדעי הרוח ואומנות למשל. אבל אסור לשכוח שכל הזמן אנחנו אומרים שיש מתאם מאוד מאוד חזק משני סוגי האוריינות האלה. ובמידה רבה זה יהיה סטטיסטית, אותם אנשים בגדול שיהיו להם ציונים גבוהים בשתי המיומנויות. באוריינות מתמטית הממצאים פחות מפתיעים, רואים שבאמת בעלי תואר במתמטיקה, מדעי המחשב, מדעי הטבע, הנדסה, מנהל עסקים קצת פחות, אבל גם יש להם את האוריינות המתמטית הגבוהה ביותר, מתוך אלה שיש להם תארים אקדמיים. יש כמה קטגוריות שהיו קטנות מדי, הממצאים הסטטיסטיים לא מספיק מובהקים בשביל להתייחס אליהם. זה מבחינת מה שיש לנו ככה להגיד על הנתונים. אני אדלג על התייחסות לשימוש בנתונים מפאת קוצר הזמן, אם תרצו נוכל להתייחס לזה. חשוב לי, אני חושב, לדבר קצת על המחזור הנוכחי, על מה שייחודי בו. כל הנתונים שהצגתי לכם נאספו אז ב-2014-2015, המחזור ראשון. המחזור השני שאנחנו עובדים עליו כרגע הוא בשלב איסוף הנתונים. אנחנו נמצאים בעבודת השדה כרגע, באמצע תקופת איסוף הנתונים. אנחנו בסופו של דבר, אחרי שנסיים את האיסוף ונפרסם אותם, זה סוף 24, נקווה שזה לא יגלוש ל-25 הפרסום, ואז יהיו נתונים זמינים, ואנחנו באמת מזמינים את כל החוקרים להתעניין ולעשות שימוש, גם בנתונים של המחזור הראשון וגם עכשיו, כי ייתכן שיש, אין מספיק מודעות לפרויקט שהוא מאוד גדול, בינלאומי, וזה שם האוצר בלום של נתונים שיש להשתמש בהם. אני רק אגיד מה חדש במחזור הנוכחי לעומת הקודם, יש הרבה חידושים, אני פה מציג רק שלושה, שאולי רלוונטיים פה, שימוש בטאבלט בלבד, הנדגם מקבל לידיו טאבלט, הוא פותר את כל התרגילים על גבי מסך טאץ', בעבר הייתה אפשרות לעשות את זה על נייר, למי שלא מסתדר, עכשיו פשוט עברו לדפוס דיגיטלי בלבד. עוד משהו הזכרתי קודם, זה פתרון בעיות אדפטיבי, משהו שמאוד רוצה לחדד את מדידת ההסתגלות לשינויים, ובשאלון הרקע של הסקר אנחנו גם שואלים שאלות מתוך סוללת הביג פייב, כלי של פסיכולוגים לאפיון אישיות, ובשביל לראות עד כמה מאפייני אישיות, תכונות אישיות,
מתווכים בקשר שבין מיומנויות לתוצאות שונות. כל אלה הם חלק מהחידושים במחזור הנוכחי, שלא היו בפעם שעברה. אני תכף מפנה את הבמה ליובל שיציג עוד הרחבה מהכיוון שלו. אני רק ככה על תקן סיכום אגיד שאזכיר לנו שפיאק מודד מיומנויות עיבוד מידע קוגניטיבי. הוא לא מודד ממדים אחרים, מיומנויות לא קוגניטיביות או מיומנויות שהן ספציפיות לעיסוק, משהו צר יותר. אלה דברים די רחבים, מה שנקרא foundational, דברים שצריכים להתייחס ל... זה הנדבך הראשון שעליו מבססים. לפעמים דברים מתוחכמים יותר שרוכשים למשל בהשכלה האקדמית, וצריך לזכור שאותה מיומנויות קוגניטיביות שאנחנו מדברים עליהן בסקר הזה, הן הבסיס לתוצאות סוציו-אקונומיות רבות, כפי שנמדד גם כן בפרסומים שהופקו מהנתונים שלנו. זהו, אני יכול גם להזכיר שאצלנו באגף חינוך בלמ"ס, אנחנו מייצרים עוד נתונים על מיומנויות, לאו דווקא מתוך פיאק, יצא הודעה לתקשורת שיפור מיומנויות במהלך הלימודים האקדמיים, יחידה אחרת אצלנו מפיקה את זה, זה מתוך סקר השכלה גבוהה, זה תשובות סובייקטיביות של סטודנטים על עד כמה הם שיפרו מיומנויות במהלך הלימודים, אתם מוזמנים להיכנס להודעה לעיתונות באתר של הלמ"ס, זה כאמור זה לא פיאק, אבל זה דרך אחרת להתייחס לנושאים שאולי מעניינים אתכם גם בהקשר הזה. זהו, תודה מבחינתי. תודה רבה, יובל. הרצאה, קודם כל, מרתקת, בהירה ומאורגנת היטב, ואני מאוד מעריך את ההכנה, גם הכנתם נתונים עבורנו. אני עוד מעט נעבור ליובל, שמכין את המערכת שלו עדיין, יש לו איזושהי תקלה קטנה, אז לכן אני אשאל אותך שאלה שאלה יעקב כאן, יעקב ברמן שואל האם יש קשר בין המיומנויות במקצועות השונים לבין ציוני הפסיכומטרי, האם בדקתם את זה? שבדרך כלל מגיע לפני האקדמיה, כן. שאלה מעניינת, לא בדקנו קשר בין זה לפסיכומטרי, תיאורטית זה בר ביצוע לגמרי, יש לנו יכולת לעשות קישור רשומות כזה. אם יבוא מחקר ספציפי שיבקש לכבד, תצרו איתנו קשר, אני חושב שאם יש שאלות מחקר מעניינות ש... כן, בהחלט. לא עשינו את זה כי יש פה הר של נתונים ומידע שהכוח אדם זה צוואר בקבוק כזה, אנחנו רק אם באה הזמנה ספציפית אנחנו מאבדים. אז אפשר, אבל אין כרגע. כן. המון המון תודה על זה. אני אשמח לארח את האנשים שלכם שעשו את סקר המיומנויות או הסובייקטיבית, הערכת הלומדים את עצמם, לארח אותם גם כן למפגש, ואשמח אם תעזור בקישור. בינתיים יובל עדיין... אני איתכם, תשמעו. אנחנו איתם. אנחנו יכולים להמתין, יובל. לא, אל תמתין. אז יאללה, אז אתה מוזמן להציג. חיים, תמתין, כי אנחנו נחזור אליך לשלב השאלות והתשובות. בסדר, אני בכל זאת אציג, חיים, יש לי פה בעיה של אקו, כי ניסיתי להיכנס בשני המכשירים, אז רק עכשיו הוא נכנס לי במחשב, אז אנחנו נשאר כרגע בפלאפון, תבטל בכשיר אחד, כי זה... יעקב, תודה, יעקב. עכשיו חיים משתף את המצגת של יובל, ויובל יציג אותה. תודה חיים, ומיד נראה את יובל. יובל, אתה מיוט עכשיו, ואתה יכול לעשות אנמיוט ולהתחיל. יופי, תודה רבה. אתם שומעים אותי? כן, שומעים היטב. יופי. תודה. אז תודה לך, אני מתנצל קצת על הקשיים הטכנולוגיים, אבל אנחנו ננצח. אז אני מאוד נהניתי מההרצאה של חיים, מי שלא מכיר, אני יובל מחטיבת המחקר. אנחנו עשינו לא מעט עבודה עם הנתונים האלה של סקר פיאק, שבאמת מודדת מיומנויות היסוד של ישראל, וגם אנחנו הופתענו שראינו שישראל מאוד מתקדמת בהשכלה, אבל יחסית במיומנויות יסוד נמוכה, חיים, אתה יכול להעביר שקף ראשון. אז כמו שאתם רואים, פה חילקתי בשבילכם את הממוצע של המיומנויות לכאלה של עד 12 שנות לימוד ומעל 12 שנות לימוד. אז הבעיה היא לא רק עד 12 שנות לימוד, היא גם בקרב כאלה שהם מעל 15 שנות לימוד, ישראל מככבת למטה בשני הפאנלים, ותשימו לב שישראל גם ללא חרדים וערבים לא בדיוק בטופ. אז זאת אומרת שבישראל יש בעיה
גם בכאלה בלי התקלה, גם בכאלה שעם התקלה, גם אצל יהודים שהם לא ערבים, יהודים שהם לא חרדים. זה לגבי הממצאים באופן כללי על המיומנויות האלה. מאוד גם שמחתי במרכאות שחיים הראה שבעצם לא האקדמיה אשמה בדבר הזה. זה מוצר בעצם שהאקדמיה מקבלת לידיים, ושוק העבודה מקבל לידיים, זה מוצר שבעצם המיומנויות הזאת זה מיומנויות קוגניטיביות, ואני מדגיש את זה, שנקנות או לא נקנות בשלבי החינוך המוקדם יחסית, והן לא קשורות לאקדמיה, זאת אומרת, הסלקציה נעשית לפני, הן גם לא קשורות לשוק העבודה. ולכן, אם יש בעיות, ויש בעיות, הבעיות, לא צריך להפנות את הזרקור דווקא לאקדמיה, אלא יותר לשלבים המוקדמים של החינוך, אז זה דגש, וגם כשאנחנו חוקרים, אז גם כשאנחנו מריצים רגרסיות, שהשכר נמצא בצד שמאל, אז אף אחד לא יכול להאשים אותנו באנדוגניות, כן? כי המיומנויות זה משהו שנקנה עוד בעבר, לפני... יובל, השתקת את עצמך. חיים? כן, עכשיו זה בסדר, יובל. לא, לא, זה בסדר, יש פשוט מישהו התקשר, הכל בסדר. חיים, אתה יכול להעביר עוד שקף? תשימו לב. אז אני ממש אעשה לכם כל שקף שאני אראה לכם פה זה מחורה בעבודה וכן הלאה, אבל פה לדוגמה אתם רואים שאם בפאנל העליון אנחנו רואים שאין לנו שום בעיה של המשכילים, גם בתעשייה עם השיעור ייצוא נמוך, יש לנו הכחול זה ישראל בהשוואה ל-OECD, זה שיעור בעלי השכלה, אנחנו רואים יותר גבוהים, גם במסחר שהפריון שם יחסית נמוך, אנחנו רואים שאין לנו בעיה של משכילים, אבל אם מסתכלים בפאנל למטה, אנחנו רואים ש... אגם שאין לנו בעיה של משכילים, יש לנו בעיה של מיומנויות, במיוחד במסחר ובתעשייה בשיעור הייצוא הנמוך. דווקא בתעשייה, בשיעור הייצוא גבוה, מה שנקרא ההייטק בתעשייה או בשירותים, שם גם ההשכלה גבוהה וגם המיומנויות גבוהות, אבל כאמור אנחנו לא מדינה שמורכבת רק מהייטק, יש לנו גם ענפים אחרים ששם אנחנו רחוקים, ורחוקים מאוד מהמיומנויות שיש ב-OECD. אתם רוצים לראות, מעניין דווקא שירותי הרוח והאוכל, ששם אנחנו יחסית במיומנויות של העובדים לא נמוכים, אבל זה מין אנקדוטלי כזה, כי מי שמתעסק בשירותי רוח אצלנו הרבה פעמים זה מלצרי סטודנטים, שדווקא להם יש מיומנויות גבוהות. ב-OECD להיות מלצר זה פרנסה, אצלנו בטענית זה עבודה בין העבודות, לכן יחסית בשירותי רוח ואוכל אנחנו עם מיומנויות יחסית גבוהה. הלאה? חיים? אוקיי? יפה מאוד. פה אנחנו רואים ממצא מאוד מעניין. תראו את הכותרת, הגברים החרדים הצעירים, חיים הראה קודם את הגרף לפי גיל בין ערבים ליהודים, פה אנחנו רואים שדווקא לגברים החרדים, הצעירים, הפער במיומנויות הוא מאוד גבוה בהשוואה ללא חרדים. אנחנו רואים שלדוגמה ביכולת קריאה, החרדים מעל גיל 40 הם לא פחות מיומנים מאשר לא חרדים. גם במתמטיקה באופן מפתיע, חרדים מעל גיל 40 לא פחות מיומנים מאשר לא חרדים, אבל דווקא הבעיה עם אוכלוסייה יחסית צעירה, שיש להם הרבה מאוד אנשים צעירים, והאנשים הצעירים האלה בעצם הם אלה שלא למדו לימודי ליבה, ואנחנו רואים את זה בתוצאות של המבחנים שלהם, שהם פחות מיומנים. הקבוצה של החרדים שיותר מגיל 40, זה בעצם חרדים שכן למדו ליבה, ולכן לא סתם אנחנו רואים שהמיומנויות שלהם גבוהה יותר. הלאה. עוד ממצא מעניין, זה שהסלקציה של חרדים בשוק העבודה היא הפוכה. דווקא אצל חרדים שלא בכוח העבודה, אתם רואים שהמיומנויות שלהם יותר גבוהה, מאלה שכן יצאו לשוק העבודה, זה כמובן תמונה לא, שלא קורית אצל היהודים לא חרדים, חיים שקף הבא, שם אנחנו רואים בהחלט שמי שבשוק העבודה הוא יותר מיומן מאשר מי שלא בשוק העבודה. טוב, עכשיו נדבר אתכם במעוף הציבור על מחקרים, אז קודם כל הדבר שמעניין אותם בבנק ישראל כמובן זה פריון, ותהינו
איך זה שאנחנו, אנחנו יודעים כמובן שיש לנו בעיה של פריון עבודה במדינת ישראל, ואנחנו רואים שבעצם, ותהינו איך בעצם, מה הקשר בין זה שיש לנו פריון עבודה נמוך, לבין זה שבעצם יש לנו מיומנויות יסוד נמוכות. ובאמת, אנחנו יודעים שיש לנו השכלה נמוכה. ועד עכשיו ברגרסיות, במודלים, בדקנו את כמות ההשכלה. ופה אנחנו רואים גם את איכות כוח העבודה. קודם כל, כמו שאתם רואים פה, אנחנו רואים שאיכות כוח העבודה, המיומנויות נמוכה. ובשקף הבא אנחנו גם רואים שיש קשר ישיר בין פריון לתוצר לשעת עבודה לבין השכר לשעת עבודה. במדינות שבהן השכר יותר גבוה, הפריון יותר גבוה, מן הסתם, הפריון זה בעצם, השכר בעצם זה בעצם פרוקסי לפריון, ולכן יש קשר ישיר. אבל הקשר הזה גרם לנו לסקרן אותנו, כי בעצם בזכות הקשר הזה, התחלנו להשתמש בנתוני פרט, ולעשות רגרסיה של ההון האנושי, בעצם רגרסיות מין סריאניות על ההון האנושי, ולחמת בעצם את הפער, לעשות דקומפוזיציה כזאת, של לדעת כמה פער של המיומנויות בעצם שווה במונחי פריון. בעצם, אם הפער בינינו לבין ה-OECD הוא X, מה היה קורה לשכר לשעת עבודה בישראל, אם המיומנויות בישראל היו כמו בממוצע ה-OECD. אפשר לעשות את זה על ידי זה שימוש בנתוני פראג, שימוש נתוני פיאק, ולחמת את זה. אז אז שנייה חיים, לפני שאתה מעביר שקף, לך אחורה, אם בכל זאת יש איזה פה שאלה פרוצדורליאלית, משהו לא מובן, זה חשוב, כי אז אם יש פה איזה שאלת הבנה, לקחת רגרסיית שכר, ובאמצעות המקדמים בעצם לחמת כמה הפער הזה שווה במונחי שכר. זה מה שעשינו באחד הפרקים בדוח בנק ישראל. שאלות? לא, תתקדם. על הכיפק, יופי, אז אני מתקדם, תריץ, חיים, שקף, עוד שקף, הנה, יופי, אז זה הכימות. אתם רואים בצד שמאל שהשנות לימוד בעצם, אנחנו יודעים, כמות השנות לימוד היא גבוהה בישראל, אבל כמות השנות לימוד, אם הייתה כמו ב-OECD, אז בעצם הפריון לשעת עבודה היה הורד לנו באחוז וחצי. לעומת זאת, השפעת המיומנויות היא השפעה חיובית, והיא השפעה שאם אנחנו משקללים את המיומנויות לבד, היא יכולה לעלות בשלוש נקודות אחוז את פריון העבודה בישראל. נכון, זה לא משלים את כל הפער, אבל 3.1% בפריון העבודה, זה לא מעט בכלל, זה להעלות את התוצר לנפש לצורך העניין בכ-50 מיליארד שקל, זה בטח לא מעט, אוקיי? זה מחקר ראשון שעשינו, בהחלט מחקר שמראה שאם בעצם מערכת החינוך הייתה מקנה את המיומנויות היסוד לבגירים, היינו במקום אחר מבחינת התוצר לנפש בפריון העבודה. נקודה נוספת, זה מחקר, אני פשוט עשיתי את הדוקטורט שלי על פערים בשיטת התגמול בין המגזר הציבורי למגזר הפרטי. כמובן שההרצאה יכולה להיות רק על זה, ואפילו הרבה הרצאות רק על זה, ואחד הדברים שענייני אותי, למה הרזידואל בעצם, מעבר לשונות של השכר שהיא יותר גבוהה במגזר הפרטי, למה גם השונות הבלתי מוצברת יותר גבוהה? ואחד ההנחות שלי היו בדוקטורט, שבעצם המגזר הפרטי מתגמל בעצם מאפיינים לא נצפים בצורה יותר אמיתית, מאשר המגזר הציבורי, שהוא כפוף להסכמי שכר. ואז באופן משמיים, נחת עליי בעצם המיומנויות האלה, ובדקתי איך בעצם המיומנויות האלה מתוגמלות בצורה שונה בין המגזר הציבורי למגזר הפרטי, שההנחה כמובן שבמגזר הציבורי הם יתוגמלו פחות. עכשיו, זה מאוד מעניין, כי הרבה פעמים יש ביקורת על המגזר הציבורי, ואנחנו שומעים הרבה פעמים את המקטרגים על המגזר הציבורי, שאומרים שהשכר במגזר הציבורי מושפע אך ורק מוותק ותואר. ואז הפלא ופלא, אני בודק את ה... אני לא אראה לכם את כל הגרפים, כי באמת אין זמן, אבל באמת מצאנו באופן לא מפתיע, שנמצאה תשואה עודפת, אתה יכול להריץ, חיים? כן, נמצאה תשואה עודפת בשכר למיומנויות במרבית המדינות במגזר הפרטי, שזה לא מפתיע, יש באמת תשואה יותר גבוהה במגזר הפרטי, ברוב המדינות מאשר במגזר הציבורי למיומנויות, בחלק מהמדינות ובממוצע מעבר לכל המדינות נמצא מיון חיובי של עובדים משכילים לטובת המגזר הפרטי, זאת אומרת שלא רק שהתשואה העודפת במגזר הפרטי היא גבוהה יותר, זה גם גורם לעובדים שממיומנויות גבוהות יותר
להגיע יותר למגזר הפרטי, זה גם לא מפתיע, הלאה. מה שבאמת מעניין, שישנה שונות גדולה בין שני האינדיקטורים, זאת אומרת, לא בכל המדינות יש תשואה דומה לשני המגזרים, אני אגיד פה שבישראל יש תשואה לא נמוכה, לא נמוכה בכלל, למיומנויות במגזר הציבורי, אממה יש תשואה יותר גבוהה למיומנויות במגזר הפרטי, הפער ביניהם, בין התשואה למיומנויות במגזר הציבורי, לבין התשואה למיומנויות במגזר הפרטי, הוא לא חריג בישראל, הוא לא חריג, מאוד חשוב להבין את זה, ברוב המדינות יש פער לטובת המגזר הפרטי, ומצאנו שבמדינות שבהן הפער למיומנויות יותר גבוה, בתשואה למיומנויות יותר גבוה במגזר הפרטי, ככה גם העובדים הם יותר מיומנים במגזר הפרטי, בהשוואה למגזר הציבורי. אז זה גם מחקר מעניין, בואו נמשיך. זה באמת, דוד, אני מצטער שזה ככה, אתה יודע, אני רק מגרה, אבל זה באמת מאוד מעניין. זה נהדר, זה נהדר, אל תרגיש, תתקדם, זה פשוט נהדר. עכשיו, התפלגות השכר, זה גם מרתק. זה הוצאנו במסגרת לקט ניתוחים, מחקר שבדק את התפלגות השכר. עכשיו, תראה חיים את ההתפלגות, אני אראה לכם משהו. אתם רואים פה את השכר לשעה של נשים וגברים בישראל בהשוואה ל-OECD. מה שנקרא דואליות. יש מדינה של, סתכלו צד ימין למעלה בשני הפאנלים, יש לנו מדינה של שני עשירונים גבוהים, שבהם השכר אצל גברים לדוגמה אפילו יותר גבוה מהעשירון העליון, העשירונים מחולקים לכל מדינה בנפרד, כן? מה שאתם רואים בכחול זה בישראל, ובאדום זה ממוצע, ובקווים האפורים זה יתר מדינות. אנחנו רואים איך ככל שעולים בעשירון השכר, זה ממש טקסטבוק שאני מעביר באקדמיה, ככל שאנחנו עולים בעשירון השכר, ככה השכר, הפער בעצם בשכר בין ישראל לבין ה-OECD מצטמצם, גם אצל נשים וגם אצל גברים. עד שבעשירון העליון בעצם, התשואה בעצם יותר, לא התשואה, השכר של ההייטקיסטים לצורך העניין בעשירון העליון, מבחינה אבסולוטית, כן, בדולרים, למרות שהתוצר לנפש הוא יותר נמוך, לא אפילו לא ביחס לתוצר, יותר גבוה בהשוואה למדינות ה-OECD, בממוצע, רואים את זה גם אצל נשים. אבל מה עוד מסתבר? שאם בקרב גברים, מה שהולך ומסביר את הצמצום בפער, זה צמצום במיומנויות עצמם. ככל שאנחנו בעצם עולים במדרגות השכר אצל גברים, ככה הפער במיומנויות יותר קטן. לעומת זאת, הפערים, אתה יכול להעביר שקף, לעומת זאת, הפערים בהשכלה אצל גברים, הם פחות מסבירים את הצמצום בפער. אצל נשים, שזה בול את הבא, אצל נשים, בעצם המיומנויות וההשכלה לא כל כך מסבירים את הצמצום בפער בשכר בין ישראל לבין ה-OECD, ומה שמסביר זה בעצם התשואה יותר גבוהה למיומנויות אצל נשים במגזר העסקי, זה משהו שמסביר את למה ככל שבעצם עולים במדרגות השכר, ככה השכר של נשים באופן יחסי ל-OECD יותר גבוה. אז בואו תראו איך נראים הגרפים, זה אילוסטרציה כזאת, אז אם בצד ימין זה גברים, בצד שמאל זה נשים, צד שמאל זה גברים בישראל, פה רק על גברים, בהשוואה ל-OECD, כן? אז אנחנו רואים בישראל, כמו ב-OECD שזה מצד שמאל, אנחנו רואים באמת שהתשואה למיומנויות, יותר גבוהה ככל שעולים בשנות לימוד, בואו תראו איתי רגע את הגרף קצת לא פשוט, אתם רואים, אני מנחה אתכם, צד שמאל, בפנל בצד ימין זה השכר בישראל, במגזר הציבורי ובמגזר הפרטי, אתם רואים שככל שעולים בשנות לימוד, אם זה 12, 15, 18, ככה רמת השכר יותר גבוהה, אבל אתם רואים שגם בתוך השנות לימוד, ככה השכר עולה כפונקציה של המיומנויות, אתם רואים שיש את הפאנל של ה-12, את הפאנל של ה-15, והפאנל של ה-18, חיים, תראה עם המצג את המצג ימין למטה, זה יפה דווקא לראות את זה, כן, אתם רואים את השקף? כן. יופי, אתם רואים מצד שמאל למטה יש לכם 12 שנות לימוד, ואתם רואים איך הכתום והאדום מתנהגים שונה, הכתום זה המגזר הציבורי, והכחול זה המגזר הפרטי. אתם רואים, זאת אומרת, בתוך מה שנקרא ה-within, בתוך ה-12 שנות לימוד,
ככה זה משתנה בין המגזר הציבורי למגזר הפרטי, ככה גם ב-15 וככה גם ב-18. כמובן שזה עולה, ככל שעולים בשנות לימוד, צד שמאל, אנחנו רואים את ה-OECD, שזה די דומה, די דומה. כן, אנחנו רואים שב-OECD יחסית, במגזר הציבורי, לשנות לימוד משלמים פחות מאשר במגזר הציבורי בישראל. כי אתם רואים הכחול ב-OECD בצד שמאל, כל כולו מעל המגזר הציבורי בישראל. קיצור, נתונים מרתקים. בוא, יש לנו זמן לעוד איך מחקר? אחד אחרון, אם אתה עושה במהירות. טוב, אז אני אראה, אז לגבי גברים ונשים, נשאיר אתכם במתח. אתם מוזמנים כמובן לקרוא, ואז בוא נתן לכם את המחקר האחרון. הלאה, דוד, בוא נמשיך. נמשיך למחקר האחרון. המחקר האחרון זה מחקר מאוד מעניין, שעד בדיוק זה, זה בעצם, אמרנו, עד היום אנחנו יודעים שבישראל יש שונות שכר מאוד גבוהה, יש אי שוויון מאוד גבוה, והאי שוויון שיש, כמו שונות השכר שאנחנו יודעים שבישראל גבוהה, מה שנקרא הפער בין העשירון העליון לעשירון התחתון הוא גבוה בישראל, יכול להיות שהוא מוסבר על ידי פערים במאפיינים, יכול להיות שבעשירון העליון מאוד מזכינים אצלנו בישראל, מאוד מיומנים, ובעשירון התחתון הרבה פחות מיומנים, וזה מה שמסביר את כל הפער. ובעצם כשהוא השתמשו בנתוני פייה, כשאפשר להריץ אותם על כל המדינות, ואמרנו, יכול להיות שבישראל יש גם עובדים שלמרות שיש להם נתונים גבוהים, והשכלה גבוהה ופייה גבוהה, עדיין הם לא מגיעים לשכר הפוטנציאל שלהם, והסתבר לנו שכן, זה פשוט אילוסטרציה שמראה לכל אחד לעובד את ה-expected weight שלו, ואנחנו רואים שבעצם אלה שנמצאים מתחת ה-expected, יש בישראל לא מעט. יש גם הרבה מעל האקספקטד, כן, כי יש שונות שכר גבוהה, אבל מה שאומר, חיים, השקף האחרון שלכם, שבישראל בעצם שיעור העובדים, קראנו להם, שהשכר שלהם מתחת הפוטנציאל שלהם הוא גבוה. זאת אומרת, לא רק שיש בישראל כאלה עם שכר נמוך, יש בישראל עובדים עם שכר נמוך, על אף שיש להם מיומנויות לא נמוכה. שלא תטעו. בישראל הסיבה לפריון הנמוך זה בעיקר בגלל המיומנויות הנמוכות, אבל גם בהינתן המיומנויות, יש בישראל לא מעט עובדים שלא ממשים את הפוטנציאל שלהם. אז באמת תודה, אני מקווה שמשהו ממה שהעברתי נשאר, כמובן שכל המחקרים זמינים, למעט המחקר האחרון שהוא מחקר בתהליך, ואם יש שאלות וטענות ומה שאתם רוצים בפרטי, אז כמובן לדוד יש את המייל שלי ואפשר להתכתב. אז תודה דוד על הבמה. ועכשיו הזמן לשאלות ותשובות. יש לנו בערך רבע שעה לשאלות ותשובות. אני רוצה להודות לך יובל על ההצגה המדהימה. אני חושב שהמחקרים שנעשים בבנק ישראל וגם בלשכה המרכזית לסטטיסטיקה והידע שנצבר שם צריך לבוא לידי ביטוי ולשרת את הציבור ואת האקדמיה בצורה יותר טובה, ואיכשהו יש איזשהו פער שם בעברה לסטודנטים וגם בעברה לחברי הסגל. צריך לחבר את שני המוסדות שלכם לתוך האקדמיה בצורה יותר טובה. נגיד ככה, אז הבנו שלא כצעקתה, הבעיה לא מונחת בפתחה של האקדמיה בישראל, אבל שיש לנו בעיה חמורה של מיומנויות. ועדיין נשאלת השאלה, האם האקדמיה יכולה לעשות יותר, או תמיד אנחנו יכולים לעשות יותר, כן? או איך לעשות יותר, בלי לשנות את מה שהאקדמיה היא אודות. כאילו, אנחנו לא בית ספר תיכון, ובוודאי לא בית ספר יסודי. ועל התשובה הזאת, לשאלה הזאת, אני רוצה לשמוע אתכם, אבל גם את ראובן גרונאו, מר... אני רציתי להשלים... ראובן גרונאו ידידי, יש להגיד. כן, ידידם של כולם. כן. אתה רוצה ראובן להתחיל? אבל אני רוצה גם לשמוע את חיים ואת יובל. רציתי להשלים משפט להרצאתו של יובל בנושא הפריון. כי מחקר מקביל בבנק ישראל נמצא שמשקיעים בישראל לא משקיעים במכונות מורכבות, משום שאין להם עובדים מתאימים, וזה אחד מהסיבות שמסביר את הפריון הנמוך, וגם את ההשקעה הנמוכה
במכונות וציוד. כך שיש איזה השלכות רוחב. הדבר השני, ופה אני שמע מאוד פשטני, האמירה, מי שנולד מטומטם, ימות מטומטם. והשאלה היא, איפה הנקודות התורפה במערכת החינוך בישראל? האם הם לא באקדמיה? אנחנו, האקדמיה מקבלת אנשים בני 18, 20, 22, אלה כבר מוצרים כמעט מושלמים. האקדמיה יכולה לתקן בהם מעט מאוד. כל מי שלימד יודע מה זה לעבוד, אני הייתי קורא לזה מחצבות האבן, או לראות פתאום את הניצוץ בעיניים. זה ההבדל בין הכישורים הגבוהים והכישורים הנמוכים. אבל השאלה היא, האם נעשה ניסיון במסגרת הלמ"ס לבדוק את הכישורים בכניסה לבית הספר, בכיתה א', כי אתה רואה את ההשקעה של הורים בעלי השכלה ובעלי כישורים בילדיהם, וכמובן מספר ילדיהם הוא גם יותר מצומצם, לבין ההשקעה של הורים שהם חסרי כישורים. והשאלה היא האם, וזאת שאלה שכבר עלתה בכנסת ובמקומות רבים, החינוך בגיל הרך, אותו חינוך ששוב הממשלה מנסה להשתמט ממימונו, מה תרומתו לבעיה המרכזית של ישראל, בעיית הפריון הנמוך והפיזור האדיר בפריון? תודה ראובן, אני רוצה להגיד, אני אתן לך לענות יובל, אני רוצה להגיד כאיש מדע המדינה, אני תמיד חשבתי שבעיות הפריון הנמוכות של ישראל זה הם או פיקציה של הנתונים, או חוסר השקעה פיזית, אבל המתאם בין מה שאתם מראים בפיאק לבין מה שקורה ב-OECD, אני חושב שהוא מהפכני מבחינת האופן שבו אני חושב על, על המצב הכלכלי, חברתי, פוליטי בישראל. אז תודה לכם, ויובל וחיים, בבקשה. אני קודם כל אני רוצה להתייחס למה שרובן אמר בהתחלה, באמת האסטימיישן שהראינו לכם ברגרסיה להשפעה לתוצר זה באמת underestimate. זאת אומרת, ברור שככל שהמיומנויות של העובדים יהיו יותר גבוהות, ישקיעו גם יותר בהון, וזה כשלעצמו יגדיל את הפריון. אז תודה על ההערה, זה חשוב וזה נכון, וגם אנחנו מזכירים את זה בניתוח. לגבי הנקודה השנייה, רובן, שמזכירים עכשיו חינוך חינם, אני לא בטוח שחינוך חינם הוא חינוך איכותי חינם, כן? אם זה ידי חינוך חינם, אתה גם צריך לתת חינוך איכותי. וחינוך איכותי עולה המון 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 כסף, גם צריך היצע של גננות מוכשרות בשביל להעניק את הדבר הזה. ועכשיו רובן צודק, המיומנויות האלה זה לא דבר שנרכש בגיל 15, זה דבר שנרכש הרבה לפני, זה דבר שבעצם גם בכניסה לבית ספר הפערים נוצרים גם שם. האם המדינה יכולה לעשות? יכולה, אבל בטח שזה עולה כסף, דורש השקעה ארוכת טווח, ולא להגיד חינוך חינם, מי יחנך, כמה כסף, בעצם האם בחינוך חינם אנחנו נסתפק בבינוניות, זה שאלות. ברור יובל, אני חושב שאתה צודק, אני חושב שעשינו הישגים מהפכניים בהרחבת החינוך בכל הרמות, אנחנו עכשיו צריכים להשקיע באיכות החינוך בכל הרמות, וכמובן בהשלמה לכיוון של 0.4 או 0.3 או 1.3. חיים בבקשה. כן, מעבר לתמוך במה שיובל אמר, אני כמובן מכיר מהמחקר העולמי כמובן, שזה מאוד טרנדי להתמקד בגילים יותר ויותר נמוכים, בתור הנקודה המחוללת את השינוי, וכמובן, כמו שיובל אומר, צריך להשקיע משאבים בגילים המוקדמים, זה טווח גילים שאנחנו בתור הלמ"ס לא מתעסקים בו, מסיבה פשוטה שלמשרד החינוך ולרמה, יש את הבלעדיות על מחקרים בגילים האלה, ולמשל מחקרים בינלאומיים כמו פיזה או טליס, או מחקרים אחרים לאומיים שעושים שיוזמים פה אצלנו, הם באחריות של רמה, זה היה מאוד מעניין לשמוע אותם על הממצאים שלהם. אנחנו מתעסקים במבוגרים, אבל כמה ככה הערות ככה
שהן טיפה אולי פריפריאליות לשאלה עצמה, אבל מהירות אותה מהכיוון שאני יכול. בתור ארגון שאנחנו לא מתווים מדיניות, גם לא ממליצים על מדיניות, אנחנו בגדול בתור למ"ס מייצרים נתונים ומנגישים אותם למקבלי החלטות, בתקווה שאנחנו גם לא מומחים לפדגוגיה. אבל אני יכול להעיר ככה שני נקודות קטנות. אחד, ועדת ההיגוי של הסקר שלנו, של פיאג, מורכב מהגופים המממנים, המשרדים השונים שהם משתתפים בזה, ואחד מהגופים שם זה הוותת באמת. ככה שאין ספק שלמלאג יש עניין, אינטרס, ושמים כסף בפרויקט הזה, כי רוצים באמת לראות את המימד האקדמי של זה, אז אני חושב, וכמובן משרד החינוך ועוד משרדים רלוונטיים הם חלק מוועדת ההיגוי, אז אנחנו מנסים לתקוף את זה מכל הכיוונים, זה אלה שאלות שכל הזמן אנחנו שואלים את עצמנו, אבל שוב, לא ניתן תשובות בכיוון של המלצות למדיניות או פדגוגיה. דבר אחר שאולי כדאי, ככה, אני חוזר על זה שאמרתי, אותו מחקר שציינתי קודם, דיבר על כך שכן בהשוואה בלאומית רואים שתשומות ממשלתיות למוסדות אקדמיים, כן מעלים ולו בקצת את ציוני פיאק, לפחות באוריינות מתמטית. אז לכאורה יש מרווח להיכנס. זה דורש מחקרי עומק יותר בשביל לראות איך בדיוק המכניקה עובדת ואיפה כן אפשר להשפיע. אין ספק שמיומנויות, כמו שאמרתי בהתחלה, זה משהו שנשחק לאורך השנים. אז עצם הלמידה, עצם ה-lifelong learning, עצם העובדה שבן אדם מעורב בלמידה מתמדת, וכמובן באקדמיה, באוניברסיטה, שזה חלק, זה שנים משמעותיות בחיים של בן אדם, אז זה עוזר ולו לשמר, לתרגל, להפעיל, לשדרג את מה שרכשנו בגילים קודמים. בלי זה הדברים נשחקים ונעלמים. ככה שזה יכול ככה קצת לנעוץ דברים שיש בנו, ושאילו מי מאיתנו זוכר מה למד לבגרות, אבל כן נזכור את זה אם נזקקנו לזה באוניברסיטה. אני רוצה להגיד משהו שעולה בעקבות הערה של יפעת טורבינר בטקסט, היא כותבת, יש מעט מאוד למידה חווייתית והתנסותית, ותסכימו או לא תסכימו, עולה כאן מתוך השאלה שלה, לפחות אצלי, העניין שזה ברגע שאתה מודד מיומנויות מסוימות, ולא מיומנויות אחרות, אז אתה מזניח את אותם דברים שאינם נמצאים בתחת ה... אז זה הפרדוקס או המסע הסיזיפי של כל נתונים שמכוונים מדיניות או פרפורמנס. אני מזכיר ומניח את זה כאן, ואני מזמין עוד אנשים להעיר, חוץ מארבעה מול העיניים, ויעקב שכל כך כל הזמן אקטיבי, עוד אנשים? אם לא, אני אשמח לשמוע אתכם. אני אגיד גם משהו לגבי מה שחיים אמר, שאני גם לא מומחה פדגוגיה, אבל היה לנו לפני שבועיים כנס בחטיבת המחקר על פדגוגיה, והנחיתי גם פאנל על מצב האקדמיה, לא רק מצב האקדמיה, אחת השאלות, ויקטור ייצג שם את ויקטור לוי, פרופסור לוי, ייצג שם את האקדמיה, ואחת השאלות הייתה באמת על איך אנחנו מסבירים את איכות החינוך בישראל, ואחד הדברים שויקטור אמר זה שבישראל יותר מדי ריכוזיות שיש ל, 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 למשרד החינוך על חשבון הרשויות המקומיות, ששם אם תיתן לרשויות המקומיות הרבה יותר דרור, לתת בעצם שכר דיפרנציאלי בתגמולים, אבל שם בעצם יכול להיות לצמוח משהו טוב. הוא נתן את הדוגמה, אני חושב, עם הולנד, או צרפת, שיום אחד שם הרשויות שם התמרדו, והייתה מהפכה. עכשיו, אבל לגבי באמת, אנחנו, בגלל האתגר שיש בישראל, שיש לנו לא מעט ילדים, אז כל דבר בישראל הוא מצריך המון משאבים, המון חשיבה ארוכת טווח, גיוס בעצם של כל הגורמים שמעורבים בדבר הזה, ובעיקר לזה שממשלה יהיה לה אופק, ותראו מה נכנס עכשיו, אני אומר, זה נכנס דבר ראשון, מורק את, את מה שהתחיל השר הקודם. באמת אני מקווה שוב, אני לא איש פדגוגיה, אנחנו בסך הכל מביאים ממצאים שהם מאוד מטרידים, שבישראל, שהיא אומת שהחינוך תמיד היה רגל, היה בראש מעיינינו, אנחנו מגלים תמונה עגומה, מסקר שהראה לכם חיים, שלא רק שהרמה נמוכה, גם הפערים גבוהים,
וזה מטריד, והפתרונות האלה לא פתרונות שהן קצרי טווח, ובאמת ככל שהאקדמיה תוכל לתרום מהניסיון שלה על סמך זה שאנחנו נשקף את הממצאים, אז זה יכול להיות באמת משהו שהוא לפחות ניסיון שיכול להצליח. תודה רבה יובל, תודה רבה חיים, תודה רבה למשתתפים, כל אלה שהעירו ברקע, איתמר כהן ויעקב ברגמן, על כך שהמורים בישראל לא עובדים עם התלמידים, מתקנים ושיש שם פער. אז אני לא רוצה עוד פעם להעביר את הדיון ואת האשמה למורים, אני רוצה לזרוק כאן משהו שלא נוכל לדון בו, זה שהשאלה אם המודל ההומבולטיאני הזה של שילוב הוראה ומחקר, הוא באמת צריך להיות המודל הדומיננטי בתוך ההשכלה הגבוהה, ואולי צריך להיות השכלה חלק מהאנשים או בחלק מהמקומות, הפרדה בין המחקר להוראה, הפרדה יותר גדולה, הפרדה יותר קטנה, אבל בשלבים שונים, אבל צריך לחשוב על זה. זהו זה, תודה רבה לכולם, המצגות והווידאו יהיו זמינים דרך הרשתות, אימייל ופייסבוק, תודה רבה לכולם ונתראה במפגש נוסף. יובל, רצית להגיד משהו? כן, רציתי להגיד תודה רבה לך דוד על היוזמה, ועל היה מאוד נעים ומאוד נהניתי, וגם נהניתי מהמצגת של חיים, אנחנו בכלל רופא נודד כזה, אז חיים, נתראה בפאנל הבא, ובאמת, באמת הנעים, ולמדתי גם הרבה. תודה. תודה לכם. יובל, תודה לכולם, תודה דוד. ביי.